עכשיו נגיד שלום לגיא שמיד יספר לנו על הגמילה שלו מסוכרים וגלוטן, מה שלומך? מצוין. אני רק אתן רמז שאני לא זוכרת בדיוק, 9 חודשים מאז שהתחלת? 8 חודשים. הפעם האחרונה לפני שהתחלת במכון האחרון היית 107 קילוגרם? 110. טעיתי בשלושה. אז זה קורה אחרי, ולעדנה שתסביר לנו מה זה טיפול ביו-פידבק, שזה טיפול מאוד מעניין. אני כבר יודעת מה זה, אבל נספר לאומה. זה יקרה מיד, אבל תתחיל איתך גיא, איך בכלל הגעת לטיפול הזה? להחליט בכלל לחיות בלי גלוטן וסוכרים. נסעתי בהרבה דיאטות. יש לי נטייה להשמנה ונסעתי בכל מיני שיטות. כולם נשארתי עם הצורך לאכול. עם הצורך זה משהו שאי אפשר להימנע ממנו. ומצאתי את המכון הזה, שאמר שהוא יכול לסדר את העניין. ולפתור אותי משני דברים, מסוכר ומגלוטן. זה דברים מאוד ברורים, כמו הפסקה מעישון, הפסקה מניקוטין, משהו מאוד ברור. וראיתי והצליח. אז ראית והצליח, מה זה אומר? מה הלכת למכון ומה עשו לך שם? מבחינתי קסמו אותי. תראו עליי קסם. התהליך הוא מאוד מאוד קצר. ואני לא יודע להגיד באמת מה היה שם. מה היה שם. אבל זה הצליח. אני חושב שאולי העניין זה להגיע כבר באמת עם נכונות ועם השלמה שאתה צריך בעיה, יש לך בעיה ואתה צריך פתרון. 8 חודשים ו23 קילו אחרי זה, אני איש מאוד שמח. כן, אתה מרגיש מעבר לקילוגרמים שהשאלת מעצמך, שזה ברור שזה משמח. אתה מרגיש יותר חיוני, יותר מאושר? לגמרי. במקביל לדיאטה אני גם עושה פעילות פיזית, רוכב אופניים, ואני ממש מרגיש את ההבדלים. ואין את הצורך? אין לי פתאום את החשקים, כל הזמן אנחנו מדינה שכל כך, כל הזמן החגים והארוחות, המשפחתיות, והכל סביב אוכל אצלנו. תראי, יש רצון. יש לי חבר שיש לו גלידריה ברעננה. אני מגיע לגלידריה, אני לא רואה את כל הטעמים. אני רואה את הוונילה לא סוכר. הדבר היחידי שאני רואה, אני פשוט מקסים. אני מגיע לארוחות משפחתיות. המשפחה שלי יש לה ריטואר של חינוכים, כל אחד מגיע עם העוגה שלו, ואני לא רואה את זה. אני מגיע לכמה פירות ולקפה. יפה. פשוט נהדר. טוב, אז זה פשוט בלי מאמץ שינה לך את החיים. יפה מאוד, אז תודה שבאת לספר לנו את זה. עכשיו אני אספר לך על טיפול שאני לא בטוחה שאתה מכיר, ורבים מכם שם בבית, נגיד שלום שוב לעדנה, שתספר לנו על הביו-פידבק, שזה טיפול מדהים, ואנחנו שומעים על הגלים שלו, אני בזמן האחרון שומעת המון, גם ברמה האישית וגם פה בתוכנית. אז בואו נבין מה זה בכלל ביו-פידבק. לא לתת הגדרה רגילה, ביו-פידבק זה בעצם מדע מדויק שאנחנו לוקחים חיישנים, מחברים לגוף ולפני כן מלמדים כלים, בצורה פשוטה להגיד את זה. זה לימוד על ידי התניה. עכשיו, אנחנו מכירים שני סוגים של התניות, אנחנו מכירים התניה אופרנטית, ואנחנו מכירים את ההתניה הקלאסית שזה הפבלוב, אתם מכירים. אוקיי. שלום לכם, בוקר טוב, השעה 10 ואנחנו עם עדכון קצר מערוץ החדשות באינטרנט. ההדלקה שבה נספו שתי נשים בדירתן באשקלון נגרמה ככל הנראה מתנור חימום. זו הכותרת הראשית באתר כעת. מחקירה ראשונית עולה כי השתיים, אם וביתה בנות 90 ו-60, השאירו תנור חימום ללא השגחה. הכבאים שהוזעקו למקום נתקלו בקשיים בכניסה לדירה הנעולה בקומה ה-18 בבניין, ולבסוף מצאו את השתיים ללא רוח חיים. הרכב של 3 שופטי בג"ץ ובמקביל בית הדין הארצי לעבודה ידונו בעוד כשעה בחוקיות התפטרותם של הרופאים המתמחים. כתבנו לענייני הבריאות יואב אבן מוסר כי במקביל מנכ"ל משרד הבריאות שיחת ברור עם הנהלת בית החולים רמב"ם בחיפה
בעקבות סירובה להנחיה לפטר אתמול כמה מן הרופאים המומחים הוותיקים. ענת קם, שנשלחה ל4 שנות מאסר וחצי, תבקש הבוקר מבית המשפט העליון לעכב את ביצוע גזר דינה עד הכרעה בערעור שהגישה. היא טוענת לסטייה חמורה מרף הענישה במקרים דומים. עדכונים בשידור חי מבית המשפט העליון כאן, בחדשות 2 באינטרנט. ולאחר שאתמול גרם להצפות ולשיבושים ממשיך הגשם לרדת גם הבוקר. ממטרים רבים ירדו הלילה בעיקר באזור המרכז ולאורך החוף. חזאי חדשות 2 אלעד זוהר מעדכן כי שיאה של המערכת החורפית עדיין לפנינו וכי צפויה ללוות אותנו גם במהלך סוף השבוע. החדשות ממשיכות לזרום כל הזמן לדסק כאן מאחוריי, אנחנו ממשיכים לעדכן אתכם בחדשות 2 באינטרנט. עכשיו, בביופידבק ההתניה, אנחנו משתמשים יותר בהתניה האופרנטית, שזה כאילו, עשית בסדר, אז אתה מקבל תגובה, אתה מקבל את התגובה לאחר. בדרך כלל, אם אתה משתמש בכלים נכון ואתה מתאמן נכון, אז אתה רואה את זה על צג המחשב. אז רק שאני אבין, אני נכנסת לחדר, איתך, יושבת מולך, ומה, מחברים אותי למין חיישנים? בוא נגיד שיש מטפלים שעושים את זה בצורה כזאת, אבל ההבנה הנכונה היא קודם כל, את באה אליי, אני לוקחת בתור המפגש הראשון, אני לוקחת את כל הערכים, ורואה איזה חיישן את מגיבה הכי טוב. יש כל מיני, יש חיישנים שמודדים לחץ של הזעה באצבעות, ומדידת לחץ, יש חיישנים שמודדים קצב לב. יש חיישנים שמודדים את רמת ה-CO2 כשאת נושפת, שזה מאוד חשוב. יש חיישנים שמודדים את זרימת הדם בעונה הקדמית של המוח. אבל החיישנים האלה מגיבים למה? לשאלות, לשיחה? החיישנים הם נותנים את המצב שלך בגוף. עכשיו, אם את משתמשת, תלוי במה את באה, מה הסיבה שלך? אני בעיקר מתעסקת עם לקויות, עם אנשים עם לקויות, ילדים עם לקויות. מה שעכשיו מאוד פופולרי זה חוסר ויסות חושי, או מה שנקרא ADD, דברים כאלה. אבל יש אנשים שמטפלים בלחצים, בדברים אחרים. קודם כל, מה הסיבה שאתה מגיע? אתה ממלא שאלונים, אתה רואה, ולפי זה אתה רואה, לפעמים מגיעים אליי עם סיבה, למשל מי שהגיע בתור אנורקסית, גיליתי שההפרעה שלה היא לגמרי מכיוון אחר, התוצאה היא שהיא אנורקסית. זאת אומרת, את כל הדברים האלה אפשר למדוד לפי החיישנים. אז בפגישה הראשונה שהיא לוקחת אצלי לפחות שעתיים וחצי, אני ממלאת את כל הנתונים, אחר כך מנתחת את זה, ולפי זה אני רואה את בוא נגיד, את שורש הבעיה, ולפי זה אנחנו עובדים. אז יכול לבוא אליי מישהו עם טענה שיש לו בעיות בריכוז, אבל המקור של זה, אנחנו מודדים את זה ועובדים עם זה. עכשיו, אני בעיקר עובדת עם ילדים, וזה נהדר. כן, אני רואה שישר התמלאת באושר וחיוב גדול על פניי. כן, כי זה עבודה, בוא נגיד, עבודה שיש עוד אפשרות, לא שהם מבוגרים לו, כי אני עובדת גם עם מבוגרים ויש אפשרות לשנות, כמו שהוא אמר, אצלו זו הייתה החלטה. ההחלטה זה מה ששינה את כל העניין. ואם הילדים באים עם רצון, ובדרך כלל הם מאוד נהנים ורוצים, וזה גם, אני מתקרבת אליהם עם הכלים שלהם. אני מחברת להם חיישנים, הם שוכחים מהחיישנים, אבל הם משחקים עם הפלייסטיישן. כל מיני דברים, אבל בעצם הם עושים עבודה, אז יש חיישנים. תני לי דוגמה באמת לעבודה שנעשתה, עם כמה דוגמאות לסיפורי הצלחה ככה בביופידבק. אני לא אוהבת את הסיפור, כי זה לא זבנג וגמרנו. זה לא זבנג וגמרנו, עבודות. למשל, מגיע ילד שלא מסוגל לקרוא, ושגם חזו לו שהוא לא יהיה מסוגל לקרוא בכלל. יש מקרים שאני עובדת מרוכז כמה ימים כדי לקנות את הכלים. זה עוד לא שזה... היה ילד כזה שהוא הגיע אליי ואמרו לו במפורש שאין שום סיכוי שהוא יוכל לקרוא, כיוון שאצלו יש איזשהו פגם בכפיס המוח. ומה גילית? וראיתי שזה סך הכל אפשר לתרגל את זה, עבדתי איתו. וביום השלישי שעבדתי איתו,
אבא שלו הביא לו חוזר איזשהו של טיול אחרי הסדנה שהוא עושה אצלי, והוא אמר לו, אני אקריא לך את זה אחר כך מה התכנים. והילד לקח את הדף והתחיל לאט לאט להעיף לו את האותיות ולקרוא לאט לאט מילה מילה. אבא כמעט עשה תאונת דרכים. טוב, אז יש מקרים כאלה, אבל בדרך כלל זה לא ככה. בדרך כלל זה עבודה ותרגול, ויש גם מקרים אחרים. מאוד חשוב שתהיה תמיכה גם סביבתית, ולכן אם זה ילד אז גם אנחנו עובדים עם ההורים כדי להכיר את הילד ולא את הבעיה. אנחנו נמשיך לדבר, אני רק אגיד לכם שאנחנו סיימנו, אנחנו נשמע עוד קצת מה שיש להגיד, שיהיה לכם יום מקסים, נפגש בתוכנית הבאה. כן. זה אולי לא הוקוס פוקוס, אבל זה... יש בזה לפעמים הוקוס פוקוס כשזה בא עם החלטה, כמו שלי. צריך להגיע עם החלטה והרצון. ואצל הילדים זה בדרך כלל טראומה וכל מיני לכל אחד. אפילו כרגע, לפני זמן קצר עבדתי עם חולה סרטן שהוא סופני וידעתי. התוכנית משודרת בחסות